אופר גם עליו צריך לדבר, גם ככה קונה לעצמו, קנה לעצמו כבר מזמן. אנחנו רואים את הנקודות הראשונות של מכבי תל אביב בזמן... וזהו בלאט. ג'י כהן, שוב אותו תרגיל, שוב סורקין מגיע לאותה פואנטה ולאותו דנקל וגיא גודס. בנאו לוק, בואו נראה את המהלך הזה. פה סורקין נע בלי חסימה, פשוט... הנה מאיר, בפינה. סטפ בק, איזה יד רכה. יש לו, ראינו גם שידרנו אותו בהרצליה. הרבה מאוד ביטחון בזריקה. תרמה מאחרים, לא משנה איזה שמירה אתה שומר, תרמה מאחרים, תגרום לאחרים לקלוע. חסימה עכשיו של סורקין, והנה רפי מנקו רץ קדימה עכשיו. מנקו לשלוש, מנקו! רצה להרוויח גם פאול, לא קיבל. שלושה רביעית. במעבר, כל השחקנים של חיפה, אתה רואה מגרל בכלל. רק צפוף ורק בלגן ורק איבוד כדור, ומנקו עכשיו אחד על אחד משאיר את גרשון על הגב. יופי, רפי מנקו משחק עליו. קודם כל, יציאה מצוינת של ג'י כהן, אבל מגרל עשה את כל זה על יד קו החוץ. כל הנקודות שלו באות מחוץ לקשת. הנה דיברטולומיאו, גם הוא רוצה מחוץ לקשת? יש לו! וגודס אומר, איזו שטות, איך אנחנו סופגים את זה. יורד לו הפרש לחד ספרתי. זה הנבחרת נגד בוסניה. אז אם הוא מנפץ את כל מה שאמרתי כבר בפוזיישן הזה, מנפץ! גם מנפץ! אתה יודע, וברגע שרומן קולע שתי שלשות... גם מן הקו, 10 הפרש חיפה. סקור, כמו שיהיה בין בוסטון לבין הקליפרס בעוד שעה. מנקו לשלוש! מנקו מדויק, הניסיונות. סל בעבירה, עוד דרך להשיג שלוש נקודות, ג'י כהן מראה לנו. איזה סקור מטורף, מטורף. פסק זמן, מכבי תל אביב עוד לא הולכת.